חביבי, אסר לה על המעשה הנפלא שהם עושים לעורר את עם ישראל לתשובה. כתב רבנו הבן איש חי בספרו שהעולם הזה הנאה היא האכילה, שאדם נהנה ממה שאוכל. העולם שנקרא עולם הנשמות, אחר 120 שנה של האדם, הענאה היא בריח. יש כאלה שנוהגים להביא עצי וסמים לעילוי נשמת. ואילו העולם הבא שהוא העולם הנצחי, הענאה היא בעיניים. שעל כך אומרים חז"ל בתלמוד, צדיקים יושבים עטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, מכוח שזיככו את עיניהם בעולם הזה, עולם המעשה. זה הכוח הגדול. אומר רבנו הבן איש חי, לכן האדם צריך לדקדק כחוט השערה בעניין של שמירת העיניים. והדבר הזה הוא לא קל כלל וכלל. זאת אומרת, כל פעם שיש מראה שמושך את העין, והאדם יודע שברגע שהוא יסתכל לשם, הוא ייתכן שיעבור על לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, צריך לשמור על העיניים. עד כדי כך שאומרים חז"ל במסכת פסחים, רווק הגר בכרך, הכלבנה בעיר, ואינו חוטא, הקדוש ברוך הוא משתבח בו. יוצאת עליו הכרזה, ישראל אשר בך את פאר. זאת אומרת, תראו את בני, תראו איך הוא הולך ברחוב, איך שהוא מלך. ספר ראשית חוכמה, כתבו, תלמידו של הרמ"ק, רבי אליהו וידש, רבי נחמן מברסלב, למד את הספר הזה אין ספור פעמים. ושם בשער הקדושה בפרק ח' הוא כותב בסופו. והעיד לי חסיד אחד מארץ המערב, שיש שם חסיד שלעולם הוא רחום ומשפיל את עיניו. הכוונה הוא כל הזמן הולך בצורה כזאת, לא מסתכל. ואני יוכיח לך ששכינה שורה עליו, שכל מי שמקנית אותו, מצער אותו, לא מסיים את השנה. זאת אומרת, מי שפוגע באדם הזה, באותה שנה נפטר מהעולם. היות שהשכינה שורה עליו, וכשהוא פוגע בו, הוא פוגע בשכינה. שהשכינה שורה על מי ששומר היטב את העיניים שלו. דבר זה לא קל, לא קל כלל וכלל. לכן אומר רבנו הבן איש חי, צריך לתקדם בדבר כחוט השערה. כשאדם עוסק בלימוד של שמירת העיניים, כמו בספר טהרת הקודש של רבי אהרון רטה בערך שמירת העיניים, יש ספר שנקרא שמירת העיניים, הוא לומד פה באופן קבוע מספר דקות ביום, מקבל כוחות חזקים לשמור על עיניו. מי שנשוי, זה עושה לו שלום בית. רווק, זה נותן לו כוחות ויזכה בעזרת השם לקלה טובה. ואדם שעושה את הדבר הזה, אשרה ואשר חלקו בעולם הזה, בעולם הבא. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק, מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. מלוא כל הארץ כבודו, ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו.